read the book? No, not yet, but I really, really want to. But I heard so many good things about it, and I'm really excited to see the movie, actually. Isn't it a movie that it's best to watch with a guy? I think so. I heard it's very passionate in Timmy, you know. Next time. This is the premiere, so probably next time. Where's your boyfriend, Yair? No comments. אני קראתי את הספר ואת האמת שאני לא יודעת, כאילו, לפעמים הסרטים קצת יותר, כאילו, פחות טובים מהספרים. אבל אני מקווה שזה לא יהיה ככה. מזל שלא קראתי. סרט שנבוכים לראות אותו או שהם מרגישים בסדר? תקשיבי, אם הייתי עם גבר, אז אולי הייתי מרגישה קצת יותר נבוכה, אבל אני... אבל הייתי, עברנו ביחד הכל כבר, תקשיבי. תכלס, עברנו הכל. אז מה יש לו להיות נבוכה ממני? כאילו, לא הכל, אבל עברנו הרבה דברים. אוי, לא, נתת לאנשים יד לדמיון.